שלום לכולם, אני לידור משירות הלקוחות של אינטראקטיב ישראל. בסרטון הזה אני אסביר כיצד להשקיע מחדש את הדיבידנדים שאנחנו מקבלים מחברות שונות שאנחנו מחזיקים בתיק בצורה אוטומטית. אז קודם כל אנחנו נמצאים באתר אינטראקטיב ישראל, intermacafil.com, ומכאן אנחנו נכנסים לחשבון. נלחץ כניסה לחשבון ופורטל לכניסה לחשבון. כאן נזין את פרטי ההתחברות שלנו, שמשתמש בסיסמה, ונבצע עימות דרך מערך הבטחה שלנו. כשאנחנו מחוברים לחשבון שלנו, נלחץ על Welcome והשם שלנו, או ברוכים הבאים והשם שלנו, ולאחר מכן, Settings. בעמוד ההגדרות נגלול למטה, עד שנראה Dividend Election. נלחץ על Dividend Election, וכאן אנחנו בעצם יכולים לראות שיש לנו אפשרות לבחור בין לקבל דיבידנדים במזומן או להשקיע. חשוב לדעת רק שהשקעת הדיבידנדים תלויה בכמות הכסף שאנחנו מקבלים מכל דיבידנד. כלומר, אם אני מקבל $10 סך הכל מהדיבידנדים שקיבלתי החודש ממניית X, אז אני לא יכול להשקיע אותם במידה והנייר עולה יותר מ-$10. כלומר, אני אקבל אותם למזומן. במידה והדיבידנדים שאני מקבל עולים על שווי למניה, אני אוכל להשקיע אותם מחדש. כרגע נסמן כיצד אנחנו רוצים בעצם לקבל את הדיבידנדים, ונלחץ Continue. בעמוד הזה אנחנו חותמים על כך שאנחנו מודעים שהדיבידנדים שנקבל יושקעו מחדש בתור מניות. שימו לב שברגע שזה מושקע בתור מניות, אנחנו משלמים עמלת קנייה כרגיל. נרד למטה, ונחתום את השם שלנו. לאחר שהעתקנו את השם שלנו בדיוק כמו שרשום תחת Signature, נלחץ Continue. והתהליך הושלם. כל מה שנשאר זה לחוץ אוקיי, ושיהיה לכולם בהצלחה. להתראות בסרטון הבא.